בגנאיין, בגנדמיוף, פיארשיק להדר נפורם במחד, ונדפייך את העניין, ההדבר בכלל, נדמיין מיילף לימוד הרמבה. בכלל, זה הספר פן הלכת, בפשטי דרינים פן הלכת. כל השני הלכת בכלל יהיה מבטח לשבנה למבוא. בפשטי דמיילף פן הלכת. פרנד אוף צווי צווי דחת. אין דרך פרנן, המבייסים שכנדין, מבייסים שכן הלכת, ותמניך שובר. ‫סיין ניסור מרע, סיין עשה טייב. ‫זה עשר דין בסל מנגל חשבת, ‫ברנקסכת נתניה. ‫אז נערכת אדרוניך שובר ניסורים ‫בסבית פרשנית. ‫סיין עשה טייב, ‫הרצון דמיסט ונשווי מדף. ‫אז לא נדשיל נשווי מדף, ‫ביל נאיפן עד כאן היסקור ‫כנשול נגלגת. ‫אז במילא, אז אולרת הלך, ‫אז פסד עמדים במדפתם. ‫אז זה איני. על פי זה, לידי המעניין, היא נשתוק עם ספציאל המיילה, עם הלוחס לגבי שאר חלקי התארה. די מיילה אינדרופית, בנגיע, תניסטן די חפצה, די עצם חפצה, זה על עניין פנטרי תארה, זה על בזך. נבדן, זה שזה המצוי, שהמיסל צריבדן פרטית נמן שם בירדה בכסיר. זה ברצווי תרעניין. אז הלוחה, זה שההכר הרעניין תארה. אז יש איתי גמרא, די גמרא רופתי מגילה, דרסם ברנק תריך אדמים פשוטי הלכת מוסכוש בין למבא. זה רק די גמרא דורפן כיסרו של תירה. הלכת דדר כסר פן תירה. נלצה במד ברנטאי נגר סקי שאודם תם הדבר, פודס כסר פן תירה. אין לפי די נפקי מינץ. סימירה דמיין, סימירה דמיין. זה נפקי מנכת למייס. אין מרת נמצא דם ארשתים עניין. אבל די מיילה פן הלוחץ, בנגיע פרהיטן דמיין של מסטון, יבאס אבלך הלוחץ נגיע, די הלוחץ בסנגיע בזמן הזה. בשעס הית ויסן, תלחץ פילם, תלחץ שבס, כמו זה, כן אני חשוב. בשעס הבר ויסן, תלחץ קוטשים, תסניר שזה נגיע, לגבי עניין פומס. בשעס מראית הבר, גם צווית עניין, אבל די עניין פן הלוחץ, בעצם מי פן הלוחץ, ‫תעשה ההכר, הדרגן, תרא, ‫כיסר של תרא, ‫איך זוך כנף מטבל חלך, ‫אל תדל בכזך. ‫דוקדר רבן, ‫ווסד עם מיילה, ‫פן ספר הרמב״ם, ‫ספר היד לרמב״ם, ‫לגבי אנדר הספנים, ‫דאללה בסמגושים הלכת שולחן אורך. ‫שולחן אורך הפרן אמר נית, ‫די הלכת בסמגי בזמן הזה, פרווס. ‫ולדיכבון הפנדם ספר את האנדר. ‫דיכבון הפנדם בסיוזר, ‫פנדם חבר. ‫אין חיבור על שולחן אורך, ‫אף אידל על בי סמביה לדחפיר. ‫במילא, אידי עניין וסינסקי ‫במאה התלמקסים. ‫בספר היד לרמדה זה אנדר כוונה. ‫דוי זה כוונה איז, ‫האידל על בי סמאללה הלכה סונטרה, ‫על די מיילה פן הלכה בעצם. ‫ונותדי מיילה, ‫וספציאל המיילה עם ספר היד לרמב״ם, ‫לגבי על הספר הלוחס, ‫עוד רנדם כשם נרלוח בזמן הזה, ‫עוד רנדם כשם גביס הלוחס, ‫אבל נאמן, על הלוחס הוא תארת, ‫זה גם כסר של תארת ‫בדגמר אופטסונות. ‫זה עשת פנו רנדם ספר. ‫ונותדים מיילה, דם תכף ודם ספר, ‫תגיד לבדו, זה רמב״ם מרמד ‫כבד מגורי נאמפק. ‫בסד גורי נאמפק. ‫אין נאמפק פה רמב״ם ‫בין תפוס מרופת נאמפק. ‫הסכול די פרנד צווי זך. ‫פרנד די פרלוך, ‫פרשת די כאלה, הסכולה, ‫די פרשת די כאלה, הסכולה, ‫הפכום פרנד הלוך פדר המבוק. ‫בוד ירשת, ירשת הלוך ברנקטר. ‫יסייד, היסייד אסבעמוד החוכמוס. ‫בוד יסייד אסבעמוד החוכמוס. ‫שתית עם ברנקטר, ‫איך תן כמה ספרים, ‫איך את ברנד הרבה ברנק פה רב דוד. ‫רב דוד הנוגד נגד של הרמב״ם. ‫סייפטר, ‫אבדר די דזיינר, ‫את אונגים פנדם ספר מישנטרה, ‫מצמשם המפר, ‫שסייט וראשתי וסבי. ‫אם הולדת בלבטיש, ‫עשך מחב למונגים ‫דהיר ספר מצוורטר ‫ודראשתי ושמבי. ‫זה סתם הזה. ‫הדנג דה מייברשטיין, ‫הפרנם ספר. ‫דרה בלארטניצה זה זה פשט. ‫זה פשט היא, ‫עדו עם רומדר תכם פנדם ספר.
Was die Meile von dem Tiffel gab andere Sporen? Wie gerät für ihr, ist nicht nur ein Zeug, auf zu verhitten, wie der Mensch sich fühlt. Das ist ein Hecher der Argentäre. Ich wollte versteht die Meile von der Loche von Tiere, weil gab es ja auch alle Tiere. Die Idee ist, was eine Loche kam, ist ein Hecher zu Tiere, ist ein Hecher. Aber dann, eine Welle, die war Lekim Chaim. Für mich ist der Weih, das ist Lekim. Für Tag, Lekim Chaim, Frane ist Tami Joni von Briaseilam, das ist Tami Lekim. Frane Joni von Tiere, das ist Lekim Chaim. Aber Lekim Chaim ist der Weih. Was ich denke, in der Loche steht, דבר הוויה זו הלוכה והוויה משלוכה כמיס. יהי פתון דה רמבה, מתלבדי ורטר, וזה דרשם המפרש, זה סנית סתם הזה. זה סיד הרבי לרויד ברנגן, זה איזה מרם, זה בא דר תכם פון דם ספר. דר תכם פון דם ספר, זה רעניין פון דה מהלוכס עצמם, דה מילה פון הלוכס, וכבר שר חלקתר, אם ניתור ודה סיים צוי ספס אנדר, נור דה סיד, ההכר רעניין יותר. Das ist schon mal weit. Das ist die Schule, wo hebt die Mama die Halacha. Voran aber noch früher die Schule. Und mit der Rabbi angeführt, dem Seder, in Limmel der Rambam, am hebt auch nicht nur von den Seders, die wir bekommen. Voran früher Mina Mitzvah, und voran früher Hagdome, und voran früher noch Apostik war die Hagdome. In jeder Sefer, Rambam, Gishim Yad, Judalat vorhin, verrät Sefer Yad, פאר יעדער צייפר דא פאסיק. פראן אבער א קלאל די קיר פאסיק. נאך פאר מיין א מיצווס. און פאר די אקדאמע, איז הייב פראן וועלכע פאסיק אז לאבל באביטל קול מיצווס. דא דיי דיי דער וואיט מראמד נאך דאך. דיי דער מראמד איך דעם בל בקנין. אמיס קען טראכטן, למיין אפ קמינה וואדער פארלערן אַלע לאך. I will be with the firm back, and I'm sure more. But I'm not sure. Dr. Nain, other lay avish by bitter column to say. When the lay avish had a cooked column to say. And the ape of Nita column to say, and it's learned not the dinim. I felt that the hand was him gay, hand to wissen, with the firm back is a bush. It's a bush. Rabbi Mazber. Frana Nedek and Frana Bush. Frana ert mit kinnitik zwer. Frana bus lekhur, a bus in a kleinkat. Es hem mit dem vayl, marash. A kete yach shel khaber. Le khay be khamesh dvar. Frana ert vas in mevek. Ert ma falt ma hand. Un be mered hat er a kleiner werde. Ib sham parkef far evet, a ve kot a ve prod kot a ve. Di dal be dakh. Ripu shabes. Mir kennen Antappen, was mit dem Geschädig? Zahar, vor allem von Gitter. Was ist Beisches Luchora? Beisches Luchora, Kleinig. Das ist von Eidert. Von Zweiten Eidtober, am Rest der Prima Singen, an Adam Badui, verliert dem ganzen Techen. Er ist selbst kindische Mensch. Fragen, es ist nicht der Tisch, der du fällt ab ist. Es ist nicht fällt der Prat, fällt der Hand, fällt der Benin. Der ganze Mensch ist dabei. Das hat den Garschmiss, und dieselbe Sache in der Ruchnis. Wenn ihr lebt, sagt der Rambam, bitte kommt mit sich. Genau, das wird dann nicht sein. Beschasser, wir sind hier, kein Schabes, kein Genitik zu werden, aber sie wird dann nicht. Beschasser, wir sind, Kotschen, Tarsklobe, was soll der Genitik zu werden? Er soll nicht Genitik zu werden. Da glaube ich, Genitik zu werden wird er nicht. Aber sie hat Busche. Sie hat Busche, was sie hat, weiß nicht, steht. Er kann nicht wissen, lernen, ablernen, ganz Tere, aber auch für den Käfer Tere, der Loche von Tere. Und ein gewissen Sinn, ist der Ringen, was fällt ihm, der Ringen vom Wissen Tere, verbunden mit dem Ebers Tere, Käfer Tere, ist das ein gewissen Sinn noch ärger, wie der Ringen von Nichtschulern. Also dort in Arbeit genießt, wenn du da Busche. Was ist die Busche, die stark? Aida bin verbunden mit den Ebersten. Da geht der Rebbe noch eine Kunde. Gar die Aschale von Rambam ist nicht mit dem Passig, nicht mit dem Teichen von Passig, Adle, Eber, Babitel, Kolm, Sussachan, sondern dem Essen wird Ot. Dem Essen wird Ot, das Eichet nicht ist im Teichen.
Wat er wordt uit. Er staat in Medres. Kalkje Luther zal meisje geweest met een woord uit. Uitgeer zal meisje en over. Vrouw was dit in Medres. Vrouw in Zeer. Vrouw brengt zich gezag. Zoek hem. Wat is het tegen van woord uit? Zit in Medres. Uit is alle verregen wel zijn. Vrouw zijn en vrouw daar alle verregen wel zijn. Men leert het bepaast het. Daarin geht es auf den Jönen von der Brie, die Brie verbunden mit Mitzvah, die Schäfer, alles verbunden. Und alles auf dem Ebersch, alle Frechwald sein. Ich sehe, das bringt sich alle Frechwald sein. Vor allem, ich lege das Sicherheit vor allem. Ich denke, ein paar Schäfer, dass ich wache, ich denke, ich denke, ein paar Schäfer, Brengt het dat in een lekkoes goofje, vrienden zijn en vrienden alles. Vrienden zijn, dat is die dag in een lekkoes wat je scheiche te wereld. En dan brengt dat van een mama, van een zeven, van de scheiche wereld. En wat ze alle vreugd zijn, dat is een lekkoes wat je heger niet bescheiche te wereld. Dat is het zitten als heger. In de ene van dat doorn, dat ik daar heb. Als dezelfde zaak is, ben ik geen teren. Teren door beklaal heger verweld. Afropkin zegt, dat is van Tere met Mitzvah. Dat is Tzivuim en dat Tere. Af Tere steht Tere Kodem Olayla. Af Mitzvah steht het niet. Wat is het aan Mitzvah? Aan Mitzvah steht het Tzivu Abafel. Wanneer zegt het Abafel? Beschaas je daar een mens, zegt het ook aan de Rebbe, dat ook dan de mens om je erg veel. Dat zijn toch geen mensen te hebben met anderen. Dat zijn toch geen welt, Für die Welt, für die Menschen, sagt man, der Menschen führt sich in Welt, tut, die, in Welt bei Verkach, Verkach. Nehmt die Sache, das darfst du abschließen, meist, das darfst du dumm, das darfst du blank schwimmen. In einer Ort, in einer Darge, wo der Kuss ist, im Ganzen fertig. Nichts mehr Schiachers, dort sind Schiachers, nicht die Menschen, nicht die Welt, nicht Schiachers, nicht die Menschen. Aber dann. Also ich trage zu, ich habe mich nicht schlockisch, Baruch. Adin, schneien werden, betale sich, Leku. Was lebst du gedacht, Dialog? Mir den angewinn zu lernen, bepasst es, passt. Eben ist passiert, und dann mit Sachen, muss man sagen, soll man wissen, was auf dein Geschlecht ist, was auf dein Geschlecht ist. Das sagt, aber das sagt ein Hecher. Also ich trage zu, ich brauche Chmosi Schlokel Borchum. Gott mal, Leila. Ilu Yitzuyer, eben für deine Welt, und für deine Talas, und dein Schneim erwin, trage zu, ich brauche Chmosi Schlokel Borchum, auf dein Geschlecht. Und der Rebbe ist der uns gegeben, Tere am Mirdon kennenlernen und können verstehen, wie er halt bin gegen gewisse Ingen. Denn nicht ein Ingen, als sie weiß, was Mirdon tun. Der Pfarr, und da kam ein Loch, das fiel ihm, was die Gemara da kam drauf, das lag Heuvel in ihm, das kann mir nicht passieren. Aber viele Dialog, was sie abfielen, und das, was sie nicht geben, wie Mirdon sagt, das ist eine niedrige Sache. Daar zijn de lekkoes met verbonden met de wereld, met de Tzibu. Vrouwen hebben uit de zetterkoes gegemaakt in Schlokkelburg. En daar zou ik hebben de ringen van ons in tere koffie van, daar alles met een dijen. Vrouwen hebben de niederkoes, wat ik red vroeger van twee mijlen in Alokkes. Eén ding in het doen in Alokken, dat is de Alokken, dat zie je wie de mens dat zich vier. Het hechere in je niet, maar dat is de heilig van Tere. Dat is de kesser Tere. Dat is niet. Als je terug zo is, ga je schlokken in de borgen. Als je het zo hier. Als je hebt voor zijn wel, voor zijn talis. Breng de rabbi aan het woord. Wat is de heilig van Mitzvah bij Tere? Mitzvah is de tijd, de rabbi is er toen dan gezegd wat meer daarvan. Dat is een gewisse Tzimtzum. Weet je, ik moet zeggen, dat de mensen wat ze daarvan doen. Wat is Tere? De reep is dat ze een gegeven wissen, want Tere, en we willen kennen leren wat ze er houdt. Dat is een ander woord. En dat komt weiter zo, dat er alle alles moet zijn. En dat komt weiter zo, dan gaat er bij Bittel komen te zeggen. Dat brengt dat aan me weg. Er zit er bij Matten Tere. Ik werd
אונך בלי לחות מגרת דמם, וזה נעדי בדרש נדרשן, אין לי יכול לדבר, אני יכול לשמיע את בן תודם. ועוד איך בן סמיין, איפה כל תווית נקונץ, אני כן דבר אונך בלי לחות דמם, ועוד איזה רעניין דרו. בסדר שזה זה. עם מצוות, שהציבו יבסתם, הסידות הרייק, עד הפרשית עם פעולות, זה הפעולה פניתן שבת, זה הפעולה פלנגצפיל, זה הפעולה פלנגצפיל, ובלתי פרשית עם הפעולות, זה ציווי עם אנדר, זה שהציווי עבדי פעולות, זה שהציווי עבדי פעולות. אם תאיר עבר, אפילו במרדת הסלם, במן של אהבדי, עבדו לסיין קץ, אז כן בין אין סבורה, ודי סבורה, דוי זה סמניין וסברינג ספטור, דוי זה סמברינג תחיב, דוי זה פרשית עם הזכת. זה שאין סבור, אין נקודה. קום תסת הזה. אם מצווה זה עשה שיש, זה תרייג מצווה. זה תרייג סיבוי, מישת אין, תרייג סיבוי. ובוא תרייג פולס, זה תרייג סיבוי. אם פולס זה צווי סורטן פולס. זה טון ואופלטן לפונטן. במילא, אם זה ללכת עם ציבויים זה ציבוי מצווה, זה עשה עם שצלס הזה. אם תראה, זה תראה אחת, אין נקודה. הנכב לי לך, הנכב ברנק צינטניה. הנכד דרשיר שונה לרמח מצטטה, ולי לך דרשיר שזה מצטלטה. דוקטמן, בוא סיכבן במתנתר. במתנתר כבן נשתור מטה מצוות, נשתור דם מין נתר, אפלר נות וסמיר דפנטון. איפה אפלר נות וסמיר דפנטון, איזה אסון לסת צווי בדונדר עניונים. דוד דוקסון דרי בשתר ביס וסמיר לונטון, דוד דוקסון דרי פרם זכה פרטון. שעס מדוקסובר, זה כבר נחמת נטר, נשתר מטה מצוות. זה פסוגם המדולקן על לרנב וסער הלט. זה שאין נקודה. מילה שאין נקודה. ידוח חוב קומצון, נוח הכבד, אם נבביט על כל מצוותך. פריר את מגרד פה שסתם הזה. אז אם גאי, אי, מראה דרינג נלוכת. אבא ורנו מדולמית, נכשול ורנו. ימות, נגאי נורדרתי ללוכת. ניט במאבן של גאה, משנקן, נדמנדר, איזה על הזכן גלך. יד קומצונחת, נחה כבד, שנית עצה על הזכן גלך. דוי נגיע דר כל מצוצך. ובלת עשה אין נקודה, כמה דכן שטייל. איזה גן שטיירת, מראתי את זה במהווי, שם הווי, ואידם כסר תיר, דס אין זך. אי בהוסת ההלב דך, לא רצים, דכן תצוויתה, פלט, דס נית דין נקודה. וזה זה רבה מעביר, הדס דר עניין, פולימו דר רמב״ם, דרס דרב מאבד לסכת בנגיה בנגיה סייד יא סחולה אין סייפר מיסטל דא סחולה פון שמע ווייס די סיט פון דא חכמה מסייחת בנגיה לפיר במלא אבל בביטל קול מצצח און דא פרבונד מיט אוד מיט נעל פאך פארדיין דא דרב דא בס דוק סכת דא סך נגיה צו דמי פון ביאס משיח בביר שם משיח את איך פרענן צווי זכן. פרענן ברדרמבה ברקת לחס מלוכים, אבל שם משיח מלך מבית דוד. גם את מלך, וזה קש מלך מבית דוד, וזה נגיע מלך מבית דוד. כמה לרנבה לבטיש, לחורה, המלך, וזה נגיע מלך מבית דוד. בעל דרי בשר סוג הזוג דוד, אז לא יזכור את המלוך המדר דוד אלא אלא, מלך, מה זה עולה, משיח זה להם פן דוד, נשפן הפסן. ים תסנושקין גדר המשיח, תעשה פסדאית כזך, וזה זה נסקיים ולשמוע. רבי לרטנן, פלושת נורם בדוק רבי משמע סניסטור הזאית כזך, עוד עשית דר גדר פה משיח, מלך מבית דוד. ודרים פה מלך מבית דוד. בן רבי זה, השתית עיניים בית ברינג דר רבי. הפרן צווי סורת המלך. פרן המלך, וסנוק אין מלך בלעים, עונם, נשתוק המלך. und da am da macht er denn mal fran mal kham mal bas er da mal ja da nicht kenam nicht er dran da macht er denn ich glaub nicht ja da nicht kenam er da mal mal bas verstehen schon das meint aber da ist da mit da mir da gar da da denn mal schon mal zerb kolf in dem aber hat wohl das da mit da amrat es na mal bas er da יזוגם בפלמם, זולדן עזה סורת מציאס. אז זולדן המלך הונם, מכן תיסמו, נבדן.
שכנתי כפה, זה גמר הזאת, המלכת בדוד, כסה, כסר אלמס. מלכי ישראל נית, המלכי בדוד, הוא עושה את הכסר אלמס, זה פתת שכסר אלמס. שכנתי כפה, אז נית ולר גבר ניצטר, או תצוג, איסטר דאם ותמחתר גבר, נהים. הרבה עצמם, אבל זה כסר פסטם צו. פוס פסטם צו, זה כסר, הרבה עמל הבא. דוס קום תרויסת, המושיח ותופתון, ודוד ידרגן הלכות, דרס דודר זיים דודר אלף. ודוד ידרגן הלכות, ודוס יפרבון המצוות, מתעמלך אף עם. וזה אל, דודר זיים, וזה בודר אלף. אז סגורת מסייח, סגורת מסייח סובל, תהכף עבר. מלא בעת. יסדר עניין. פנד המלך מבית זה המושיח, בפשעה סמלרן טרמבה. ודו פרנקס חרוי סדר עצמי פונטרה, ניתר תרה ודו פרנקס חרוי סדר עצמי פונטרה, ודו פרנקס דמושיח דמי פמלך מבית זה.